תענית דניאלה, תענית רומי, תענית שירי, תענית כרמל, תענית נעמה, תענית עדן, תענית נועה, תענית אמילי, תענית ארבל, תענית עמית אסתר, תענית דורון, תענית ענבר, תענית אופרה, תענית ג'ודי, תענית מאיה, תענית שני, תענית המוקדשת לכל אותן נשים שנמצאות עדיין בשבי חמאס. הן, יחד עם כל הגברים והילדים השבויים, כבר למעלה מ-160 ימים. השנה הזו היא תענית כולה אחווה ודאגה עמוקה לגורל אחיותינו ואחינו. לפני כ-2,000 שנה, אישה אחת סיכנה את חייה והובילה ציבור שלם לצום במטרה להציל חיים. מאז עם ישראל נוהג לצום מדי שנה בערב פורים, ביום שנקרא על שמה, תענית אסתר. השנה אני בוחרת לצום לא כמעשה פוליטי ולא כמעשה דתי, אלא כמעשה יהודי. המסורת היהודית מציעה לי דרך להביע כאב והזדהות. כמו אז, אסתר ביקשה, והעם נענה. תנתן לי נפשי בשאלתי, ועמי בבקשתי. תענית בנפש מתענה וזועקת. למען האחים והאחיות שלי. כמה שעות? מזריחה עד שקיעה. להרגיש אי נוחות. ובמעט ממצוקת הרעב. השנה אני בוחרת לצום. למענם.